לפני 7.5 שנים, אתה לא מאמין, השם יעיד עליי, מי שמכיר את השיעורים שלי, יודע, פה בפתח תקווה, לא משנה איפה. אני חושב שאפילו דוד כבר הכרתי אותו כפר עליו, דוד דן כבר היה בשיעורים שלי. אני אפילו חושב שדוד היה מחוץ לשיעור שלי עם אלירן, עם איזה קטנוע. ככה הכרתי אותו בשיעור הזה, לפני 7 שנים. ביוסף קארו, השם עדי, תראה מה זה. אורן, אתה היית שם גם. אורן, אתה זוכר את הבחור הזה עם הכיפה הסרוגה הקטנה, עם מפתע אמריקאי? אתה זוכר את זה? אתה זוכר, דוד? בוא נספר לכם משהו, אתם לא תאמינו מה קרה לפני שבועיים בשיעור. בוא נתנן, תקשיב, חיים שלי. בוא תקשיב איך אנשים בעולם הזה נהיו רעים, אבל מרוע לא מרוויחים חיים שלי. תקשיב. אני יוצא לפני 7 שנים פה, מפתח תקווה. לא, פה. אני יוצא מהשיעור, בא אליי אבא, אומר לי, אהבתי מאוד את הדיבור שלך. אתה יודע לדבר. אמרתי לו תודה. אמר לי לגבי הבת שלי, אני לא מוכן שהיא תלך בעקבות השיעורים שלך. זה לא דרך שלנו. אמרתי לו, אני מבין אותך. אמר לי, אתה מצחיק? אמרתי לו, גם אתה. אמר לי, אני מבקש ממך, היה טוויל, 2.40 מטר. לא משנה, גובה של משקוף דלת של תנות, לא משנה. אמר לי, אני לא מסכים עם מה שאתה אומר. אמרתי לו, בסדר, זה בעיה שלך חיים. הכל בסדר. ואני גם לא מסכים שהבת שלי תמשיך לשמוע את הדיבורים האלה, כי אצלי אני חושב שלפני הכל בעולם צריך אדם להיות עם תואר. אמרתי לו, עם מה? עם תואר. אמרתי לו, עם איזה תואר? עם תואר, להחזיק תואר ביד. בלי זה אי אפשר ללכת לשום מקום, הוא אמר לי. אמרתי לו, תראה, אבל הבת שלך יוצאת פה עם בחור שאני מכיר כבר שנה. בחור זהב. זהב? אני לא יודע מה אצלך נקרא זהב. אצלי זה אפילו לא נחושת, זה... הבת שלו הייתה בת 21, סיימה אולפנה וזה. אני לא אשכח את זה, אני כאילו זה היה אתמול. ואני מסתכל, אני אומר לה, פלונית, תראי, אני מבין שיש לך כיבוד הורים והכל טוב והכל בסדר, אבל הוא בחור זהב, אני מכיר אותו. שנתיים מעלייך, בחור נכון, אין לו תואר, ויש לו תואר עמידות. יש לו תואר עמידות. יש לו מידות טובות. הוא טהור במידות, טהור במעשים. ילד טוב, אני מכיר אותו שנה, לא הרבה. אני בעצמי כבר, אני דורש כבר שנתיים, 2.5 שנים. הוא אחד הבחורים הכי טובים שבאים לשיעורים שלי. אתה יודעת איזה בחור הוא? אומרת, הרב, אני יודעת, אבל אבא שלי לא מסכים. תשמע, אנחנו עברנו כברת דרך, באנו מארצות הברית, אנחנו באז, ואני, הרב, מה אני יכול ללכת לנגד של אבא שלי? אמרתי, לא, אבל איזה בחור? אז אין לו תואר. אבל יש לו תואר הלב, תואר העיניים, תואר המידות, תואר הנפש, הוא טוב. לא ראיתי אותם מאותו שיעור, אתה מאמין לי? לא ראיתי יותר. והוא מסכן אחרי 6 חודשים, 7 חודשים, נפרדה ממנו, כי אבא שלה לא הסכים. כי אין לו תואר. עברו 7 שנים, אחי היקר. לפני שבועיים בפתח תקווה הבא סיפרה לי שהיא עומדת להתגרש פעם שלישית. ולשלושתם יש תואר. לשלושתם יש תואר. עם תף. אני רציתי שאלה מישהו עם תואר, עם תת. כי תואר עם תת זה אמת. תואר עם תף הפך אותה לאישה מתה. היא מתה. אבל העיקר היה לו תואר. נו, מה נתן התואר? אז הוא משפטן, הוא איש עסקים. הוא למד נדלן. הוא יודע למכור בתים, אבל את הבית שלו הוא לא יודע אפילו להתנהג יפה בבית. זה שווה? הוא למד ברפואה, יש לו תואר הלב. הוא יודע לנתח את הלב שלך בדיוק. אבל אין לב של בן אדם שהוא ישיר שלם עם ההתנהגות שלו, הבזויה והגאוותנית. זה שווה. כשאני נפגש עם הורים, אני אומר להם, תמיד שאתם לוקחים גבר לאישה, לבת שלכם, שאתם לוקחים בחורה לבן שלכם, אל תחפשו עכשיו את כל החילוני, חרדי, דתי. תחפשו כמה תואר הלב, כמה תואר המידות יש להם. אם אין להם מידות טובות, מה שווה גודל הכיפה והזקן והחצאית? החצאית בסוף השתבח שמו לעד, הולכת לכביסה. מה שנשאר זה הנפש. אם הנפש פגומה, מה שווה גודל ואורך החצאית?